אובייקט, כבר שינינו, סליחה. הלאבל צריך לשנות את זה בצד שני. לאבל, אני כותב פה, סייב. הנה זה הלאבל, וזה שם האובייקט. לא הבנתי. אפשר לפתוח, הנה, גם אלה פה הפרופרטיז, זה אותו דבר. אפשר לפתוח את הפרופרטיז מפה, ואפשר מפה, זה אותו מסך. אני מוסיף עוד קומנד. נקרא לו. CMD. לוד. מה שאתם צריכים, אני בחרתי בק, אבל זה לא משנה. לבל, אני אומר לו, לוד. זה OA, נכון? בלבלתי, פה. אותו דבר. בגלל שזה עובר למסך אחר. אוקיי, עכשיו אני רוצה עוד מסך. אני גורר עכשיו, מה אני גורר היום? כן, מה שנשלף מהזיכרון, מה ש... בוא נבחר לסט. מה לסט? עוד פורם? עוד לסט. עוד ליסט? כן. עכשיו נוסף, שני. את הלוד אני גורר ממנו לליסט. אותו ליסט. שימו לב, עדיין אני רק מתעסק במראה הגוי, הגרפי. עכשיו, הקוד שמתערב ואת התוכן שמקשר מבין הגרפי לדאטה שלי, עוד לא כתבתי. ייכנס בין השורות של המדלט מתי שהוא יוצר את המסכים. עכשיו, בלסט אני מוסיף לעוד קומנד. כן, לחזור. בשביל הכיף, back. נקרא לו CMND. back. והלאבל יישאר back. ואני גורר ממנו לפורם. בואו נגרור גם אקזט. אקזט ליציאה. הנה, הוספתי פה עוד אקזט קומנד וגורר חץ חזרה למדלט שלי. אקזט, הוספתי אקזט קומנד ו... CMD exit. נו,
השלמנו את הגוי, זאת אומרת המראה הגרפי, ה-user interface שלנו. מה שנעשה עכשיו, אנחנו צריכים אובייקט מטיפוס user, ואתם, אני רוצה מכם להציע לאיפה למקם את האובייקט הזה, שישמול את הפאסוורד ואת ה-user name. במדלט, כדי שלכולם יהיה גישה, כמו שעשינו בסטאדי וויק. אנחנו ניצור את האובייקט, היוזר, יהיה תכונה מהמדלט. אז אני עובר עכשיו לסורס. לסורס של המדלט. ואני הולך ל-Generated Fields, ומתחתם או מעליהם, לא משנה. נעשה private. מה? סתם, רק שתראו מה יש לנו שדות, אבל אני מתחתיו, בלבן יכול לכתוב. אני user. כלום. הייתי יכול ליצור עכשיו אובייקט, ואני נותן לו name ו-password סתם, אפס ורק. נכון? משהו סתמי. ואחר כך, בזמן שאני עושה את ה-save, אני עושה את ה-set ואת הכל. כן. אבל אני יוצר אותו בזמן שאני צריך. זה מה שאני עושה בדרך כלל. מתי שאנחנו צריכים, אנחנו יוצרים. עכשיו, אני חוזר לפלו. אם אני מסתכל במפה הזאת, באמת היצירה היא צריכה להיות בזמן שיש לי כבר ערכים, נכון? וזה קורה בזמן שאני לוחץ על command save. לכן צריך ללכת ל-command action, לחפש את ה-command save, ובתגובה שמה ליצור את ה-user.